300,000 שכפ"צים קרמיים ועוד יישאר עודף. 5,000 נמרים, נגמשים ממוגנים ועוד יישאר עודף. 2,500 טנקי מרכבה 4 עם מערכת הגנה אקטיבית ויישאר עודף. חודש ימם לכל אנשי המילואים, מאות אלפים, ויישאר עודף. פיצוי ראוי לאנשי עוטף ישראל וגבול הצפון, או לחלופין הקטנת הגרעון באחוז אחד שלם, הקטנה שתקטין את תשלומי הריבית שישלמו ילדינו ונכדינו. כל אלו, שהוא קצר בחשבון, הצעות ראויות יותר לסכום של 4.96 מיליארד ש"ח כספים פוליטיים. לא ראוי יותר? זו לא פוליטיקה בשעת מלחמה? עד כאן ביטחון, תחום שאני עוסק בו לצערי רבות בימים אלו, אבל בואו נחזור לאהבה האמיתית שלי, החינוך. בין הכספים הקואליציוניים הלא ראויים יש תחום אחד ראוי, הגדלת משרות המורים החרדים והשוואתם לאלה של שאר הציבורים. ראוי מאוד. עכשיו שיעור באנגלית. יש משפט שאומר No sweat, no gain. אני מתרגם למי שלא למד, אין זהה או אין מאמץ, אין שכר או אין הישג. רוצים שכר של אופק חדש? מעולה. אבל עד הסוף, מתמטיקה, אנגלית, מדעים, שעות פרטניות, שעות שהייה, שעות השתלמות, תואר ראשון, תואר שני, כל החבילה, פיקוח, מבחני מצב, מבחנים בינלאומיים, הכל. אבל לא, מה שאתם רוצים, מה שאתם מעבירים, זה רק לקחת, בלי לתת. ואני מדבר עכשיו על חינוך, לא על הכתף החסרה באלונקה, עליה נדבר עוד בזמן אחר.